היום הזה חזרנו לפני סיום נתכונן לשמחת תורה, החג שמסמן את סיום המחזור השנתי של קריאת התורה והתחלת מחזור חדש על המצוות והקפות. נגיד שלום ומועדים לשמחה למומחה שלנו לענייני מסורת, בני רבינוביץ'. שלום, מועדים לשמחה, חג שמח. וצריך לומר, החגיגה מתחילה כבר הלילה. היום, אני מגיע עכשיו מבית הכנסת, קראנו את כל ספר משנה תורה, ספר דברים מתוך ספר התורה. אנשים היום ערים כל הלילה ללמוד תורה, לשמוע שיעורים, לא בשביל המשחק של ארגנטינה והמונדיאל. חשוב של ארגנטינה. הכל חשוב, לימוד תורה יותר חשוב. בראש ובראשונה, לימוד התורה היום בלילה כהכנה לקראת החג שמיני עצרת בשמחת תורה. זה היום כל הלילה. מה קורה מחר, ממי שגם מחר מתקיימות תפילות המוניות. מתקיימות תפילות המוניות כמובן, או שנה רבה יש תפילה מיוחדת. אנחנו רואים עכשיו את התמונות היפות ממערת המכפלה, תמונות יפהפיות, גם מחר תתקיים שם תפילה עם הרב שמואל אליהו, מסורת ארוכת שנים של תפילה במערת המכפלה, גם אוהל יצחק שם פתוח. יפה. עכשיו כמובן נעבור לחג שמחת תורה. הקפות, קריאה בתורה, מה שיותר המוני זה במוצאי שמחת תורה. הקפות שניות נמצאות בישיבות, בחצרות האדמו"רים, במתנסים, במקומות מאוד ציבוריים. יש את המקומות מה מסמן אגב מפורסמים. הקפות השניות? מה מסמן? הקפות השניות, בראש ובראשונה, זה מנהג שכבר קיים 400 שנה, שידוע מהאריז"ל, ובעצם זאת הזדהות עם תושבי חוץ לארץ. כי הרי בחוץ לארץ יש שני ימים חג, החג הראשון הוא שמיני עצרת, והחג השני הוא מסמן את שמחת תורה. אז באים תושבי ארץ ישראל, מתחברים בהמוניהם, בחגיגות המוניות. באמת, אפילו בפאב, איך זה נקרא שם? בברבי, מועדון הברבי, אם יוני גן אותי, יש שם גם כן הקפות שניות, באמת, בכל הארץ, בישיבות, זה אולי אחד החגים, אחד החגים שבאמת מחבר יותר בין יהודים דתיים ליהודים חילוניים, מכיוון שגם החילוניים מרשים לעצמם ככה לקראת סיום החגי תשרי, לצאת, לשמוח, לחגוג, לסמן גם את הרגע הזה. לסמן את זה, וגם בשוני משמחת תורה עצמה, שהרי אי אפשר לעשות עם מוזיקה וכלי נגינה, במוצאי החג, הקפות מתקיימות עם כלי נגינה. האדמור מלובביץ', שדרך אגב, דבר מאוד מעניין, שהרי אנחנו נוהגים לא לכתוב בחול המועד, אבל כדי לעודד את העניין הזה של הקפות השניות, הוא אפילו כתב מכתב מיוחד בחול המועד כדי לעודד את העניין הזה של הקפות השניות. במערת המכפלה גם יהיו הקפות שניות, והשנה לראשונה, כן. גם ברחבת הכותל המערבי, פעם ראשונה, יש הקפות שניות. יפה. ואני מאמין שיש שם ציבור מאוד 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 גדול. בהחלט. גם בני הישיבות, דרך אגב, שמסיימים... ואתה ראית התמונות משם, זה יופי עכשיו, של, כן. של תמונות משם. תמונות מהכותל, זה... לראות בכותל תמיד זה משהו מיוחד. מגיעים לשם גם בני הישיבות שנמצאים בישיבות, יגיעו גם הם להשתתף בחגיגות של הקפות השניות בכותל המערבי. אני כמובן אשתדל להיות בכמה מקומות, אבל אחד המקומות יהיה בכפר חב"ד, מקום שמח מאוד, באמת עם אלפי אלפי אנשים שמגיעים. יפה, בני רבינוביץ', חג שמח. חג שמח. תודה רבה לך.